אשקלון היקרים. אני שמח לברך אתכם לרגל חג הפסח הקרב. אני מאחל לכולנו שיתגשמו כל משאלותינו, שאשקלון באביב הזה שאתם רואים אותה כולה ירוקה, עצים, שדרות, מרבדים של פרחים, תמשיך להיות גם מלאה בתכנים, תכנים של חינוך בהרמה גבוהה מאוד, תכנים של רווחה וקהילה, תעסוקה מלאה, ובעיקר מה שמסמל הפסח, שתהיה אחדות בינינו. אני מאחל לכולכם ולבני ביתכם חג פסח כשר ושמח.